פרץ הורשע בעלמות מס בהיקף של כ-6 מיליון שקלים ובדיווחים כוזבים למס הכנסה בין השנים 2005 ל-2009. בהכרעת הדין התיחה בו השופטת לינור מרגולין יחידי דברים קשים. מדובר במי שבכל פעם שהקשו עליו בחקירות או בעדות, בחר לא לענות לשאלה ולהתפרץ על השואל, להעליבו, או לחזור על סיסמאות שחלקן נגע לתחושותיו לגבי החקירה והמשפט. עוד הוסיפה השופטת, הנאשם שיקר לחוקרים ולבית המשפט בנושאים מהותיים ומסר גרסאות סותרות. האמון הניתן בתשובות ובותיו היה נמוך מאוד. בנוסף לעונש נגזרו על פרץ עוד 3 שנות מאסר על תנאי, והוא אמור להתחיל לרצות את עונשו בעוד כחודש, ב-13 ביוני.